ידי דצמבר סוגרים את השנה, הם הכי גדולים מזל בכיתה. קשת, אחלה מזל. קשת, כן. אחלה מזל. אורי, תמשיך לעשות חיים, ותמשיך ליהנות, ותעשה, תצחק על כולם. קודם כל תודה רבה על מה שנתת. התחלנו. אבל באמת, התחלנו. מודים לך, אכלנו משולחנך כל יום. רק שיהיה לכם בריאות, ושיהיה לכם כוח להמשיך עד 120. איזה כוח? הכוח גם לעשות וגם לא לעשות. כוח של גברים, כוח הגברה. קודם כל לאורי, מזל טוב. עד תודה רבה. 120. תמשיך ליהנות מהחיים ולעשות מה שטוב לך ומה שכיף לך כל רגע. וליוסי, שתהיה לך פרישה נעימה, שתהנה מהנכדים, מהמשפחה. אמן, אמן. שתמיד תהיה מאושר ומחייך כמו שאתה היום. מזל טוב, עד 120. אני באמת מאחל לך את כל הטוב שבעולם. יוסי, אתה יוסקה. זה באמת אדם מאוד מיוחד. אדם זה זכות להיות חבר שלי. באמת זה זכות להיות חבר שלך. אני הגעתי לפני 11 שנים, ביום הראשון שנכנסתי למטבח, ביום הראשון שהבאתי לפה אחרי הצבא, אז אמרתי לאשתי, תקשיבי, יש פה, הגענו לרמה של מלון 5 כוכבים, הייתי בהלם בחיים לא חלמתי שאני אוכל בבית חולים. אז זהו, כמו שאמר אורי, אני הייתי פה חדש, ואחרי חודש הייתה פה ביקורת, הייתי נורא בלחץ, אבל אורי אמר לי בדרכו המרגיעה, בסדר, נו, שיקשרו, נו, מה אתה מתרגש? דרך אגב, הוא לא השתנה. אבל אני מאוד אהבתי לעבוד איתו, יש לו באמת, הוא לא מלחיץ, והוא נותן לעבוד, ואיש מאוד חכם, איש מאוד פיקח. אוהב את שניכם. נסעתם הרבה לבית חולים. והכי חשוב עכשיו להסתכל קדימה, באמת. שיהיה לכם רק בהצלחה, בהמשך, כל מה שתבחרו. אני לא שחק כבר את הפרידה, כן, אבל גם מזל טוב. לא משנה מה תבחרו, איזו מסגרת שתנעים לכם את הזמן לאחר מכן, אחרי המסגרת של העבודה. שתבחרו מסגרת טובה, בין אם זה המשפחה, בין אם זה מסגרת לימודית כזו אחרת. שיהיה לכם רק טוב ותצליחו, שכל שנה תהיה יותר יפה ויותר יפה ויותר מאושרת. ובריאה. תצליחו. תודה רבה מה שנתתם ביחד, אורי ויוסי. זה היה מכל הלב. זה היה מכל הלב. בכל אופן, מי שהרבה שנים לא מעריך את זה, אני אגיד לכם ברצינות, כי המקום, בני ציון, עם כל הביקורת וכל הלחץ, סך הכל זה אחלה מקום לעבוד. יש פה צוות מצוין, יש פה עבודת צוות מעולה, שאני אומר לכם במפעלים, במקומות כאלה לא ראיתי. יאללה, רק תצליחו ואנחנו נשמח לראות אתכם מצליחים. חיים. 35 שנות עבודה, אני הגעתי למטבח הזה שהוא היה מתחת לכל ביקורת, כמעט סגרו אותו. יחד עם צוות המטבח אספנו כספים לשפץ אותו, ושיפצנו אותו עם הכספים שהמטבח השקיע ועבד ועשה. אני רוצה להגיד לכם, היה לי כיף לעבוד איתכם. היה לי כיף לעבוד עם ירון, באמת, עם כל הלב. ונאור. לא משנה, העיקר שאנחנו ניצחנו את כל העולם. אמן ואמן. שלא נשתה מי ים. חס וחלילה. עכשיו מותר לך לנשק אותי. ואורי כאן, תחפשו את הסירות בים. ואני מאחל לכם שיהיה לנו רק טוב, שלא נשתה מי ים ונדע רק שמחות. אמן, אמן. ומזל טוב, בשעה טובה.